ככל שהמצב יותר קשה, אתה צריך תרופות יותר גדולות. ככל, שה, ככל שהמצב יותר קשה, אתה צריך צדיק יותר גדול, שיכול להעיר לך, יכול לחזק אותך. ומי לנו להישען אלא רבנו הקדוש, שמביא כאלה רפואות מדהימות לעולם. כאלה רפואות שכל כך, אנחנו עכשיו נדבר על זה במוסיף והולך, במעט זה גם טוב, בלכת להוסיף בחיים, ההתחדשות של חנוכה, יש לנו היום, בעזרת השם, הרבה הרבה טוב. בזכות ה הכלים האלה שרבנו מוריד לעולם, שהם עצות מעשיות, שהם עוגנים לאור הרוחני בתוך החיים שלנו. כי אם מגיע חנוכה, או שבת, או ראש השנה, או פסח, או סוכות, או כל אחד פורים, כל אחד מהחגים והמועדים, והאדם מקבל איזשהו אור, מקבל איזושהי התנוצצות. אבל איך אני מכניס את זה לתוך החיים? איך אני מוריד את האור הזה לתוך המקומות הקטנים, החשוכים? המקומות שיכולים להיות חס ושלום מיואשים. את זה אפשר לעשות על ידי הכלים שהצדיקים מביאים לנו. וזה אחת הסיבות שאני כל כך שמח לפגוש אתכם פה, בלימוד שלנו, במועדון הזה שאנחנו נפגשים פעם בשבועיים, ולאורך החודש אפשר להפגש, להעלות נקודות בתוך, הזו, בתוך הוואטסאפ, או בתוך הפורום שבעזרת השם ייפתח יותר. בקרוב, וכדי כ, כדי לקרב את זה ללב שלנו, לקרב את זה לחיים שלנו. המטרה של הלימוד שלנו פה זה לא שזה יישאר למעלה. זה לא שיהיה פה כל מיני וורטים יפים ורעיונות נחמדים, אלא שזה ייתן באמת לכולנו כוחות לא רק לשרוד במירכאות את היום, אלא להפוך לאבוקות של אור, להפוך לנרות שמאירים את הסביבה שלהם, שמאירים את המשפחה שלהם, שמאירים את מקומות העבודה שלהם. נראות שמביאים את האור הרוחני לתוך העולם, שהדברים לא יישארו למעלה בעולמות הרוחניים, שזה העבודה שהצדיקים עמלו כל כך להביא לנו את הכלים, להביא לנו את העצות, להביא לנו את התורות, כדי שאנחנו נוכל לעשות שינוי לטובה בתוך החיים שלנו, כדי שאנחנו נוכל להיות אור לגויים. כן, גוי גו, זה גם מהמילה גוף, גוויה, שה, שהנשמה תהיה אור לגוף. שאנחנו נהיה אור לגויים בתוך כל אחד ואחד מאיתנו, אומר הרב אשלג, שבתוך כל אחד ואחד מאיתנו, בתוך כל יהודי, יש נקודה פנימית שהיא נקודת היהודי שבתוכו. ויש נקודה חיצונית של הגוף, שהיא כביכול אומות העולם, היא כביכול הגוי. והנשמה צריכה להאיר. הנשמה צריכה להאיר לגוף. אנחנו רוצים לעשות את העבודה. כדי שהנשמה שלנו תאיר לגוף שלנו, כדי שהשכל שלנו יאיר ללב, והלב יאיר לא, לאיברים, לגוף עצמו, ואנחנו נוכל להאיר לסובבים אותנו. וזה על ידי אותם כלים, אותם תורות, אותם עצות נפלאות שהצדיקים ברחמנות, זה מה עכשיו רבי נתן מתחיל להסביר את המהלך של בית הלל. כי גם בית הלל מסכימים שהאור הזה הוא מאוד מאוד גדול. אבל בית הלל, בגלל שהאור גדול, הם לא מוותרים על להכניס אותו לתוך העולם.